אז אנחנו, כמו שאמרתי, נתמקד פה באזור של הפיתוח אלגוריתמים. נתחיל במבוא למשין לרנינג, נראה מה זה, נכיר את סוגי הלמידה הקיימים בעולם הזה, ונדבר על אחרי זה על התהליך עצמו ואיזה אתגרים עולים בתהליך הזה. אחר כך אנחנו נראה דוגמה לבנייה של מודל שמזהה את המצב שבו אנחנו נמצאים, אם אנחנו הולכים, עומדים, עולים במדרגות, יושבים בסמינר מטלאב או ישנים, שוכבים, לצורך העניין. אנחנו נראה דוגמה לזה במטלאב, משלב המידע ועד ליצירת המודל, ונסכם. אז נתחיל. דאטה אנליטיקס, אנחנו כבר יודעים, זה תחום שעוסק בפיתוח תובנות וקבלת החלטות מתוך מידע ונתונים. חלק מאוד משמעותי בעולם הזה זה המשין לרנינג. הוא למעשה מהווה חלק מהבינה מלאכותית, ומאפשר למחשב ללמוד מתוך דוגמאות, מבלי שנתכנת אותו ונגיד לו את החוקים באופן מפורש. אז משין לרנינג משתמש במידע כדי ליצור תוכנית שמבצעת משימה מסוימת. נסביר מה זה אומר על ידי הדוגמה. המשימה שלנו להשתמש במידע מהאקסלומטר שנמצא בסמארטפון של כל אחד מאיתנו, כדי לזהות מהי הפעילות של האדם. אז אנחנו יכולים בגישה המסורתית הסטנדרטית לכתוב איזושהי תוכנית שבה נגדיר באופן ידני סט של כללים, או שננסה אולי להתאים איזושהי משוואה או מודל מתמטי שמתארים את הסט של הנתונים שלנו. הגישה של משין לרנינג היא ללמוד תוכנית כזו ישירות מתוך הנתונים. אנחנו נותנים לאלגוריתם אינפוט, אוסף של דוגמאות או תצפיות, במקרה שלנו זה אותות מהסמארטפון, ואנחנו מאפשרים לו ללמוד בעצמו את התוכנית שתפתור את המשימה שלנו. אנחנו צריכים לתת את האוטפוט, שהוא התווית של כל אחד מהאותות, כדי לאפשר לו ללמוד. זה למעשה שלב האימון. בסוף האימון הזה אנחנו נקבל מודל שנוכל להשתמש בו כדי לזהות את הפעילות של האדם גם ממידע חדש שנקבל, שהמודל עדיין לא ראה. כדאי לציין שהדרישה הבסיסית ביותר בעולם של המשין לרנינג זה מידע. אם אין לנו הרבה מידע, יש לנו מידע אבל למשל הוא לא מסווג, אז יכול להיות שלא נוכל לבצע משין לרנינג. וככל שיהיה לנו יותר מידע, נוכל לשפר את הביצועים של המערכת שלנו. אם כן יש איזושהי נוסחה או איזושהי משוואה שמתארת את המידע הזה מבחינה פיזיקלית או מתמטית, אנחנו כן נרצה להשתמש במשוואה מתמטית ולאו דווקא במשין לרנינג. משין לרנינג זה יותר במצבים שבהם אין לנו איזשהו מודל שאנחנו יודעים שמתאר את המידע. אז משין לרנינג פועל בכל מיני משימות חישוביות, שבהן התכנות הקלאסי לא יכול לעזור לנו, במידול, חיזוי או גילוי של דברים. אז בעיות שמתאימות ללמידת מכונה הן בעיות כמו זיהוי אובייקטים, זיהוי דיבור, ניטור של מצב מנוע, זה בעיות שהן מורכבות מדי מכדי להגדיר להן מודל או כללים מפורשים כדי לפתור אותן. בעיות כמו חיזוי של מזג אוויר או צריכת אנרגיה, או חיזוי של מניות, זה בעיות שהפתרון שלהם צריך להתעדכן כל הזמן, כי כל הזמן יש מידע חדש. אז הכללים משתנים עם הזמן ולא ניתנים לכתיבה מראש. בעיות נוספות זה בעיות IOT, כמו זמינות של מוניות או איחור של טיסות, שבדרך כלל מבצעות למידה על מידע מאוד מאוד גדול, ולכן הפתרון צריך להתאים לסקייל-אפ, לעבודה עם ביג דאטה. אז אלה סוגי בעיות שנרצה לפתור באמצעות משין לרנינג. אז האלגוריתמים ללימוד מכונה, אתם בטח כבר יודעים שהם נמצאים ביישומים רבים בתחום הפיננסי, אלגו טריידינג, זיהוי דפוסים באותו דיבור, זיהוי אובייקטים בתמונות, משימות מעולם הרפואה כמו זיהוי של גידול או פיתוח תרופות, ואפילו חיזויים בתחום האנרגיה, כמו חיזוי של צריכת אנרגיה. אז בואו נדבר על סוגים שונים של למידה. יש לנו למידה מונחית ולמידה לא מונחית. בעולם של הלמידה המונחית אנחנו למעשה רוצים למצוא תבניות במידע שיש לנו תוויות, יש לנו את האוטפוט. אנחנו יודעים מה המידע הזה מתאר. בלמידה ה-unsupervised, הלא מונחית, אנחנו לא יודעים מה המידע מתאר ואנחנו רוצים להבין אותו, אולי למצוא שם איזה שהם דפוסים מסוימים.
אז בעולם של ה-unsupervised יש לנו רק input. יש לנו הרבה מאוד מידע, למשל, הרבה מאוד אותות מהסמארטפון, אבל אני לא יודעת להגיד כל אות, האם הוא נלקח בזמן שהמשתמש ישב, או עמד, או עלה במדרגות. אבל אני כן רוצה לראות, אולי אני אצליח למצוא מאפיינים דומים לחלק מהאותות, ולדעת, אוקיי, אלה אותות של קבוצה אחת, של איזשהו סוג אחד של פעילות. שיטה, גישה רווחת בענף הזה, היא הקלאסטרינג. שם המטרה היא לשייך את הנתונים לקבוצות שונות, על ידי הדמיון בין המאפיינים שלהם. אז זה, למשל, אם אני לוקחת מידע של אותות ומסווגת אותו לקבוצות. בעולם של ה-supervised, כל דוגמה כן תגיע עם התווית שלה, ולכן יש לי גם input וגם output. וכאן יש לי שני סוגים, יש לי גם classification וגם regression, כאשר classification מתייחס לפלט שהוא בדיד, ורגרשן מתייחס לפלט שהוא רציף. למשל, classification זה האם הבן אדם עומד, עולה במדרגות, שוכב או יושב. רגרשן יכול להיות צריכת האנרגיה במקום מסוים, שזה איזשהו מספר על גבי סקאלה רציפה. אז בואו נרחיב מעט על שני הסוגים, נתחיל מהענף העליון. אז בקלאסטרינג אמרנו שהמטרה שלנו היא לחלק את הנתונים לקבוצות, על בסיס דמיון משותף בין המאפיינים. אז בתרשים הזה למשל לקחנו דאטאסט שהוא דו-ממדי, עשינו לו קלאסטרינג למספר קבוצות. קבוצות שקיבלנו בסוף, כל קבוצה היא כאן בצבע אחר. אז יש לזה יישומים שונים, כמו למשל זיהוי של נתונים חריגים, או קבלת ייצוג פשוט יותר של הנתונים. ואלגוריתמים שימושיים יכולים להיות K-means, Neural Network, Gaussian Mixture Models וכדומה. בעולם של ה-classification אמרנו שיש לנו output, תוצאה שהיא קטגוריאלית, היא בדידה. אז אנחנו כאן רוצים לבנות איזשהו מודל שיאפשר לנו לחזות מהי הקבוצה שאליה משתייכת, דוגמה חדשה שאנחנו מקבלים. את המודל אנחנו בונים ומאמנים באמצעות דוגמאות שאנחנו יודעים מראש את התווית שלהם, וחשוב שיהיה לנו מידע כמה שיותר אמין. בעולם של הרגרשן אנחנו סוג של עושים classification על פלט רציף. כאן אנחנו מקבלים ערכים רציפים כמו צריכת האנרגיה, וזה יכול להיות בטכניקות ליניאריות, לא ליניאריות, פרמטריות או לא פרמטריות. כאן יש לנו דוגמה פשוטה של רגרסיה ליניארית פרמטרית, מציאה של ישר שמנסה לקרב תוצאות של ניסוי, שאנחנו יודעים שאמור להיות שם קשר ליניארי בין המשתנים, למשל משקל וגובה. אז בעולם של ה-supervised learning אנחנו נראה טכניקות כמו ensemble method, צי החלטה, SVM, nearest neighbor, naive base וגם רשתות נוירונים. כל טכניקות הרגרשן למעשה יכולים לשמש אותנו גם ל-classification. התהליך שלנו בעולם של ה-supervised זה בעצם לבנות מודל קודם כל בשלב האימון, לייצר מודל שעכשיו יוכל לקבל איזושהי מדידה חדשה, new data, לעבור את אותו תהליך של עיבוד מידע ובניית ומעבר בתוך המודל, כדי לתת לנו prediction. אז בשלב הראשון אנחנו משתמשים במידע שלנו, בונים מודל, ואז אנחנו משתמשים במודל הזה על מידע חדש שמופיע לנו. אלה שני השלבים העיקריים. בואו נדבר קצת על תהליך המשין לרנינג ואתגרים שעולים בתהליך הזה. אז בשלב הראשון, כמו שאנחנו כבר ראינו היום, אנחנו רוצים לגשת למידע. אנחנו רוצים לעשות איזשהו חקר ראשוני, אנחנו נטפל נקרא את המידע מתוך קבצים, דאטאבייסים או מתוך סנסורים. בשלב הבא בדרך כלל נכין את המידע לאלגוריתמים של המשין לרנינג, אז גם נעשה ניקוי של נתונים חסרים, חריגים, וננקה רעש ושגיאות, ונבצע מיצוי מאפיינים. נרצה בעצם לייצג את המידע שלנו בדרך פשוטה יותר על ידי מאפיינים שמתבססים על ידע מקצועי בתחום שלנו, כמו למשל מאפיינים של תמונה או מאפיינים של אות, ונבצע טכניקות של דאטה רידקשן כדי לשמור את המידע הכי רלוונטי, כמו למשל PCA או MDS. אחרי שהמידע עבר עיבוד מקדים, הוא מוכן לשלב של פיתוח מודל חיזוי.
כאן יש לנו גמישות רבה לגבי טכניקת הלמידה, כי ראיתם, יש רשימה ארוכה של, של אלגוריתמים. הפרמטרים של כל אלגוריתם יכולים, ניתנים לביסות, ואפשר לקבל הרבה סוגים של, של מודלים. אנחנו נרצה לבצע אימון של מודלים שונים, לשחק עם הפרמטרים שלהם, להשוות את התוצאות שאנחנו מקבלים, לבצע אופטימיזציה של הפרמטרים וולידציה על המודל, כדי לוודא שהמודל שקיבלנו רובסטי. אחרי שבנינו מודל ובחרנו מתוך סוגים שונים של מודלים מה המודל שמתאים לנו, אנחנו נרצה לשתף את המודל המאומן, נרצה לעשות איזושהי אינטגרציה למערכות embedded, ענן, או פשוט ליצור אפליקציית stand-alone. MATLAB מאפשר לנו לאמן מודלים של classification ו-regression, מאוד בקלות, באמצעות ממשקים גרפיים, שנקראים classification learner app ו-regression learner app, מהגרסה האחרונה. הם נמצאים תחת הלשונית apps, אם אתם מכירים, יש שם הרבה אפליקציות גרפיות שיכולות לעזור לנו להתחיל לאמן מודלים. נוכל לאמן מודלים במקביל, באמצעות יכולות עיבוד מקבילי, ולהשוות את התוצאות שלהם, את כל זה, כל זה נוכל לעשות בתוך האפליקציה. בנוסף, נוכל לייצר קוד אוטומטי, קוד MATLAB, שעושה את מה שעשינו באפליקציה. כלומר, אימנתי מספר מודלים, בחרתי מודל, ואני מייצרת קוד MATLAB, שמבצע את אותו אימון שעשיתי באפליקציה. אז איך משתמשים באפליקציה? בשתיהן למעשה, בשלב הראשון, צריך לייבא מידע. אז אני יכולה לבחור מתוך ה-workspace את המידע שאני רוצה להביא. אני יכולה להביא מטריצה, אני יכולה להביא טבלה. אחר כך אני יכולה לבחור את הפיצ'רים שאני רוצה להשתמש בהם. אני יכולה לאמן מודלים שונים באמצעות כפתור ה-train. יש לי כאן רשימה ארוכה שאני יכולה לפתוח ולקרוא גם הסברים קצרים על כל מודל. כמו כן, אני יכולה להיכנס לדוקיומנטיישן ולקרוא בהרחבה על כל אחד מהמודלים. אני יכולה לאמן אותם במקביל ולקבל את התוצאות על גבי הטסט סט. אני אחלק את המידע שלי לטריינינג ולטסט, ואני אראה את התוצאות כאן. אני אוכל לבחון את התוצאות באמצעות טבלה של Confusion Matrix או Arrow Seeker, ובשלב הבא אני אוכל או לייצא את המידע, את המודל הזה שבניתי, להוציא אותו לתוך ה-workspace, או שאני אוכל ליצור קוד MATLAB שעושה את אותה פעולה שעשיתי, את האימון שעשיתי. וגם לאחר מכן אני אוכל ליצור קוד C מאותו קוד שעושה את ה-prediction. כי עכשיו בניתי מודל ואני רוצה לשים אותו על הסמארטפון, אז אני אוכל להמיר את ה... יש לנו תמיכה רחבה בפונקציות של machine learning שאפשר להמיר לקוד C ולהכניס אותם למערכות embedded. אז אמרנו שכשאנחנו בונים מודלים שונים, אנחנו יכולים גם לשחק עם הפרמטרים שלהם. אני אצטרך לעשות איזושהי אופטימיזציה לפרמטרים. אז מה שהרבה פעמים עושים זה איזשהו פרמטר סוויפ, לוקחים רשימה של פרמטרים אפשריים ועוברים עליהם כדי לראות תוצאות של כל אחד. במצב כזה אנחנו לא בטוח נתכנס לתוצאה האופטימלית. זה תהליך ארוך ודי מתיש. אז ב-2016B נוספה יכולת לבצע אופטימיזציה אוטומטית תוך כדי האימון. כל מה שצריך לעשות זה להגדיר לפונקציה שמבצעת את הבנייה של המודל, שאנחנו רוצים אופטימיזציה של היפר פרמטרס. אנחנו נגיד לה איזה פרמטרים אנחנו רוצים שהיא תעשה עבורם אופטימיזציה, והיא תשתמש ב-Bayesian Optimization כדי למצוא את הערכים האופטימליים. אם גם נרצה, היא תציג לנו, כאן רשמתי לו show plots true, היא תציג לנו באופן ויזואלי את ההתקדמות על גבי המשטח הזה, שהוא ה-objective function של האופטימיזציה. אז זו יכולת מאוד חזקה שנוספה לאחרונה למטלאב. נדבר קצת על אתגרים בעולם של המשין לרנינג. אז יש לנו את השלב של הגישה למידע. אנחנו רוצים לגשת למידע ששמור במקומות שונים, בצורות שונות, ולאבד אותו, לעשות לו עיבוד מקדים. אנחנו נצטרך ידע מקצועי, ואנחנו נרצה להכיר קצת אלגוריתמים שקשורים לתחום שלנו, לבצע מיצוי מאפיינים למשל של אותות או תמונות, לא תמיד יש לנו את הידע הזה, וחשוב לבחור סט מאפיינים מתאים כדי להימנע ממצב של התאמה מוגזמת למידע, overfit.
בשלב האימון אנחנו נרצה כן להריץ הרבה אלגוריתמים ולהשוות ביניהם, ולמצוא את הפתרון שהכי יתאים לנו ולעשות את האופטימיזציה שציינתי. בשלב האחרון נרצה לשתף וליישם את המודל על גבי פלטפורמות שונות. כל התהליך הזה הוא איטרטיבי, ואנחנו כל פעם נרצה לחזור אחורה ולנסות רעיונות חדשים. אז איך מטלאב עוזר לנו באתגרים האלה? מטלאב יכול, הוא תומך בעבודה עם סוגים שונים של מידע, מאפשר לנו לעבוד בתחומים שונים כמו עיבוד אוטו, עיבוד תמונה בקלות, עם אלגוריתמים מובנים ועם אפליקציות שעוזרות לנו להתחיל. אז האפליקציות גם חוסכות לנו בזמן ויודעות לעזור לנו להתמקד בתחומים שאנחנו עובדים בהם. אנחנו נוכל ליישם את הקוד שלנו לפלטפורמות שונות, החל מאפליקציות סטנדלון ועד אפליקציה שרצה על ווב סרבר. ולמעשה אנחנו מקבלים פה איזושהי סביבה שלמה לבצע את האנליזה שלנו, של המשין לרנינג, בתוך המטלאב. אז נעבור לדוגמה במטלאב שנבצע בסיווג של פעילות המשתמש בסמארטפון. אז אנחנו נעבוד עם מידע מהאקסלומטר, עם אותות למעשה, ואנחנו נצטרך לבצע מיצוי מאפיינים וסיווג לאחת מארבע הפעולות, הליכה, עלייה או ירידה במדרגות, ישיבה, עמידה או שכיבה. אנחנו נעשה קודם כל שלב של מיצוי מאפיינים, feature extraction, ולאחר מכן נבצע סיווג, classification. אני אשתמש בדאטה סט שנמצא באינטרנט, אפשר להוריד אותו מכאן, אז בואו נתחיל. Okay, אז בואו קודם כל נבין מה אנחנו רוצים לעשות. אנחנו רוצים לקבל אותות שנאספו בסמארטפון, מהאקסלומטר, ולהגיד האם הבן אדם יושב או עושה פעולה אחרת. אז אני אראה את למעשה את התוצאה שלי, שזה בעצם איזושהי אפליקציה שיודעת מה התווית האמיתית של המידע, ותוך כדי היא נותנת איזשהו חיזוי. ואז אנחנו נוכל להשוות בין החיזוי לבין המצב האמיתי שהאות הזה מתאר. אז נניח כרגע, יש אות שמתאר על ירידה במדרגות, וראינו שכשזה נצבע באדום זה למעשה שגיאה. זאת אומרת שהחיזוי היה שונה ממה שבאמת האות הזה מתאר. בפועל אני אקח את המערכת הזו ואני אשים אותה על איזושהי מערכת חומרה כלשהי, ואני אריץ את זה שמה. אז זה בעצם מה שאנחנו רוצים להגיע אליו. אוקיי, אז כרגע אני אייבא מידע לתוך המטלאב, ואני אציג פה מקטע אות אחד. יש לי את התוויות, יש לי את התיאור של כל אחד מהאותות, אז אני יכולה לצבוע את זה בצבעים שונים ולראות איך כל אות נראה. אז אני יכולה לראות למשל שהליכה ועלייה במדרגות או ירידה במדרגות הם די דומים, זאת אומרת, קשה להבחין בין האותות האלה, אבל הייתי אומרת שעמידה ושכיבה יחסית קצת יותר שונים מהליכה למשל. אז אני אסתכל על האמפליטודה של האותות האלה, ואני רואה אולי אני יכולה להפריד ביניהם מבחינה סטטיסטית. אז למשל, אם אני מסתכלת על ווקינג ולאינג, אני רואה שההתפלגות די שונה, ואני יכולה להבדיל ביניהם כנראה על סמך הממוצע של הערכים. אם אני אסתכל על walking ו-standing, אז אני אראה שפה הממוצע הוא יחסית דומה, ואולי אני יכולה להסתכל פה על מדדים כמו standard deviation, סטיית תקן של המידע, או RMS, וככה להבחין בין האותות. אם אני אסתכל על walking ו-walking upstairs, אז פה זה כבר מתחיל קצת להסתבך. לא בטוח שסטטיסטית אני אמצא איך להבדיל בין המידע הזה. אז כנראה שכאן אני כבר אצטרך לחזור אל מימד הזמן, ולא רק להסתכל באופן סטטיסטי על האמפליטודות של האותות. אז אם אני מסתכל עוד שוב על האות הזה, אני רואה שיש לי כאן איזשהם שינויים איטיים באות, מעבר לשינויים המהירים שאני רואה באות בכל חלק, יש כאן איזשהו
רכיב איטי שנובע מהשדה הגרביטציוני בהתאם למיקום של הגוף. אז מה שאני ארצה לעשות זה לעשות פה איזשהו סינון, לעשות הייפס פילטר שיעביר לי רק תדרים גבוהים באות ולא תדרים נמוכים. אני יכולה להשתמש באפליקציה, גם עם הלשונית אפס שנמצאת כאן, תזכורת. אז אני ארצה להשתמש בפילטר דיזיינר. זה איזושהי אפליקציה שיכולה לעזור לי לתכנן מסנן, כמובן שאני יכולה לעשות את זה גם באמצעות פקודות מטלאב, אבל יהיה לי קצת יותר נוח לעשות את זה באפליקציה. אז אני אפתח פה כבר את הסשן שפיצעתי קודם. המידע שלי דגום בתדר של 50 הרץ, והגדרתי תדר סטופ ותדר פאס, תדר מעבר ותדר עצירה, והצבתי פה איזשהו מסנן. אז אני יכולה ליצור קוד באמצעות פייל, generate matlab code, ליצור קוד matlab שעושה את הפעולות שעשיתי בתוך האפליקציה הזאת, או שאני גם יכולה לעשות export ולייבא את ממש את המסנן שהצבתי לתוך ה-workspace. אז אני כבר עשיתי את זה קודם, ולמעשה ייצרתי פונקציה באופן אוטומטי מהאפליקציה שמייצרת את אותו מסנן. קראתי לה HP filter, ועכשיו אני אשתמש בה באמצעות הפונקציה filter על גבי המידע שלי. אז כרגע אני מפעילה high-pass filter, ואני רואה שבאמת קיבלתי עכשיו שהמידע, איבדתי כבר את הטרנד האיטי הזה שהיה במידע, והכל פה הוא באותו גובה. כעת אני אתמקד בסוג מסוים של פעולה, אני אסתכל רק על ה-walking. אז בעצם אספתי מכל הנתונים שלי רק את ה-walking, וחיברתי את זה לאות אחד, וקיבלתי את הדבר הזה. אני רואה שיש פה איזשהו תדר מסוים, איזושהי מחזוריות, ואני יכולה כאן גם לשחק עם הפיגר הזה בתוך ה-live editor, ולקבל את הקוד שעושה את מה שעשיתי כרגע, כשעשיתי זום. אז יכולות נחמדות, שלפעמים אנשים רוצים, הם רואים איזשהו גרף והם רוצים לשחק איתו קצת, אז הם יכולים לעשות את זה ממש בתוך הסקריפט ולקבל את הקוד. ואז אני יכולה ללחוץ update code, והשורות האלה ממש נכנסות לי אל הקוד שלי. עכשיו אני ארצה להשתמש במתודה, בשיטת וולש, כדי לשערך צפיפות ספקטרלית, ולראות אולי זה יכול לעזור לי למצוא מאפיינים שיפרידו בין סוגי המידע. אז עשיתי את ה-Welch רק עבור הליכה, עבור walking, וקיבלתי פה איזשהו משהו מעניין. אם אני אסתכל למשל על walking מול walking upstairs, שאני יודעת שהם יחסית דומים מבחינה סטטיסטית, אני רואה שבתדר אני כן רואה הבדלים, ויש לי פה את הפיקים האלה של ה-walking. אז אני אשתמש בפונקציה שנקראת find peaks. ל-find peaks אני אגדיר כמה פיקים אני רוצה, כמה נקודות C באות אני רוצה, מה המרחק המינימלי שאני רוצה בין פיקים, ומה הפרומיננס שאני מוכנה להגדיר לפיק, כלומר, עד כמה הוא בולט ביחס לסביבה שלו. אז אני אפעיל את find peaks על האות שלי של ה-walking, ואני רואה שקיבלתי פה 4 פיקים. אז זה למשל יכול להיות מאפיין שאני יכולה להשתמש בו. אם אני אעשה את אותו דבר על walking upstairs, כנראה שאני אמצא 0 או 1 פיקים. אז בעצם אני יכולה להמשיך בחקירה הזו ולאסוף עוד ועוד מאפיינים, עוד ועוד ערכים שיכולים לעזור לי להפריד בין הסוגים השונים של האותות. אז יש לי פונקציה, יש לי סקריפט, extract signal features. יש לי פונקציה כזו. הפונקציה מקבלת אות ותדר דגימה ומבצעת מיצוי של מאפיינים. כאן אני מחשבת 66 מאפיינים, אז יש לי כל מיני סוגים. יש לי סוגים סטטיסטיים, כמו המין, הממוצע, יש לי מאפיינים תדריים, כמו הספקטרל פיקס, אני מסתכלת אולי גם על האוטו-קורלציה של כל אחד מהאותות, וגם שם אני מסתכלת על הפיקים. אני יכולה להסתכל גם על ה-spectral power, וככה ליצור לי רשימה של מאפיינים שיכולים להפריד לי בין האותות. כן. כן, אז מה שעשינו בחלק הזה, זה חילקתי את האות ל-128
דגימות, מקטעים של 128 דגימות. אפשר לשחק עם זה, אוקיי? אבל אני כן, אני מחלקת את האות לחלונות, למקטעים, ומפעילה את את הפונקציה הזאת שמוציאה לי פיצ'רים על כל אחד מהמקטעים. ואז אני מקבלת רשימה של 66 מאפיינים עבור כל מקטע של 128 דגימות. אם אני אשתמש בפונקציה שנקראת S-Lock, שהורדתי מה-File Exchange, MATLAB Central, אני אראה שהפונקציה שהפונקציה Extract Signal Features היא באורך 54 שורות. אז בעצם השתמשתי ב-54 שורות כדי לבצע מיצוי של 66 מאפיינים. אז זה נשמע לי טוב. כן. קטגוריאליים. יש מודלים שיכולים לקבל, כן? אבל זאת אומרת, זה משהו שכן אפשר לעשות, במקרים מסוימים אפשר פשוט להמיר את זה למשהו נומרי 1-2. צריך לראות איזה מודל. תבוא אחר כך ונראה בדיוק באיזה מקרים זה נתמך, באיזה לא, יש מקרים שזה נתמך. מה שכן, אם אנחנו נרצה להמיר לקוד C, אנחנו לא נוכל לעבוד עם קטגורי. מבחינת פיצ'רס, אני צריך לבדוק, מבחינת ריספונס, קטגורלי כמובן, זה משתנה שאפשר לעבוד איתו, מבחינת הריספונס. מבחינת פיצ'רים זה משהו שצריך לבדוק לגבי המודל הספציפי. אבל בגדול, קטגורלי זה משהו שאפשר לעבוד איתו. כן. כן. זה לא בנפרד, זה כשקוראים לפונקציית האימון, מבחינת אופטימיזציה של הפרמטרים, פשוט מגדירים לפונקציה שאנחנו רוצים שהיא תעשה להם אופטימיזציה, ולא שאני מגדיר את הערך של הפרמטרים, והיא מבצעת את ה-Bayesian Optimization הזה. ויש שם גם כמה שיטות שאפשר, יש כל מיני שיטות של אופטימיזציה. אז צריך לראות ספציפית לגבי Random Forest. בגדול, יכול להיות שיש מודלים שהפרמטרים נבחרים כברירת מחדל, או שאתה מתבקש להכניס אותם, או שאתה עושה אופטימיזציה להם. אז בעצם זה תלוי איך אתה מפעיל את הפונקציה הזו. ספציפית לגבי Random Forest, אתה יכול לגשת אליי אחר כך ונראה בדיוק איך זה מתנהג שם. אבל בגדול, אופטימיזיישן זה משהו שאנחנו נרצה להשתמש בו. בהרבה מקרים, זאת אומרת, אם אפשר, אז אנחנו, יכול להיות שאנחנו כן נרצה לעשות את זה, אלא אם כן כבר בנינו מודל דומה, ואנחנו יודעים פחות או יותר איזה ערכים יכולים לשמש אותנו. אז ראינו את השלב של המיצוי מאפיינים, ועכשיו, אחרי שעשינו את השלב הזה, אנחנו רוצים להכין את המידע שלנו כדי לאמן מסווג. אז מה שאנחנו נרצה לעשות, זה בדיוק השאלה שנשאלה קודם, לחלק את המידע שלי למקטעים באורך L, אני בחרתי 128, לכל מקטע כזה, אני גם יודעת את הלייבל שלו, האם הבן אדם עומד, יושב בסמינר מטלאב או עולה במדרגות הביתה. אני אעשה מיצוי של ה-66 מאפיינים עבור כל מקטע כזה, ועבור כל מקטע כזה אני אתאים לו את הלייבל הזה שהזכרתי. אז יש לי כאן את Extract All Features, זה סקריפט, שאני מגדירה בו 66 פיצ'רים. אני משתמשת כאן ביכולות העיבוד המקבילי של מטלאב. מאחר ואני מחלקת את המידע שלי למקטעים, עבור כל מקטע אני יכולה לעשות מיצוי מאפיינים באופן בלתי תלוי במקטע אחר. אוקיי? זה מצב שבו אני יכולה למקבל. יש לי משימות שהן לא תלויות אחת בשנייה. ולכן אני אשתמש ב-par-for, שזה בעצם for עם parallel, ואני כותבת את זה כמו כל לולאה רגילה. אני מריצה את זה, ובעצם באופן מקבילי אני מנצלת את כמה הליבות שיש לי במחשב או על גבי קלאסטר, כדי לבצע מיצוי מאפיינים באופן יעיל. אז כאן אני אבצע מיצוי מאפיינים על 10,300 מקטעים. הדבר הזה, לבצע מיצוי מאפיינים של כ-66 מאפיינים עבור כל אחד מה-10,300 מקטעים, לקח לי משהו כמו 2 דקות, אז אני אחסוך לכם את זה. ואני אטען את המידע שלי כבר לאחר מיצוי המאפיינים. אז קיבלתי בו את ה-fit, זו בעצם מטריצה שמכילה
10,300 שורות, כלומר כל אחד מהמקטעים האלה של 128 דגימות זה שורה, ועבורו יש לי 66 מאפיינים. ולכן יש לי מטריצה פה של 10,300 על 66. המאפיינים הזה, זו אותה פונקציה שהזכרתי קודם, שגם הסתכלנו על, למשל על המין, על הממוצע, וגם הסתכלתי על הספקטרל דנסיטי, על הפיקים שם, וגם האוטוקורלציה, זוכר? אז הסתכלתי, הסתכלתי שם על כל מיני דברים, יש שם 66, זה די ארוך. אם אתה רוצה ממש לעבור עליהם, אז אתה מוזמן, יהיה לכם את הקוד, אוקיי? באתר, אתה מוזמן ממש לעבור על הפונקציה ולראות אותם אחד-אחד. אז בגדול זו הפונקציה Extract Signal Features, שהיא בתוך הפאר-4, אז אמרנו שיש לנו גם את הממוצע, אני מחשבת גם RMS, למשל, הספקטרל פיקס, אותם פיקים שדיברנו עליהם בהתמרה של, בשערוך של וולץ', מאפיינים של אוטו-קורליישן ושל ספקטרל פאור. אוקיי? אז כל אחד מהם באמת, יש לי כאן פונקציה שמתארת בדיוק מה, אני עושה. בסך הכל קיבלתי 66. אז אוקיי, יש לי את המטריצה שמכילה את כל המידע הזה. אני אהפוך אותה לטייבל באמצעות פונקציה שנקראת array to table. וגם את ה-activity ID, שכרגע הוא היה במספרים, activity 1, 2, 3 עד 6, אני רוצה להפוך את זה לשמות. כי יהיה לי יותר נוח כשאני מפתחת עכשיו את המודל, לראות standing ולא 2. כדי להבין על מה, על איזה דגימה אני מסתכלת, או איזה תוצאה קיבלתי. אז אני אפוך את זה לקטגוריקל, על ידי הפקודה קטגוריקל, ואני אחבר את האקטיביטי ביחד עם כל הפיצ'רים, כדי לקבל טבלה שמכילה לי בעצם את כל המידע. קראתי לה Features Table, יש לי שם 67 עמודות. למה 67? מולה, ה-output. יש לי שם גם את ה-state, את הפעילות שהאדם עושה, אז 66 מאפיינים וגם ה-output עצמו. ועכשיו אני אגש ל-classification learner שהכרנו אותו קודם. אז אני צריכה לפתוח את האפליקציה. דבר ראשון, אמרנו שבשלב הראשון אנחנו צריכים לייבא את המידע. אז אני אלחץ כאן start session, ואני אבחר את features table. מטלה בבחור פיקח, הוא יודע שהעמודה האחרונה, הוא רואה שהיא מסוג קטגוריקל, אז הוא מבין שזה ה-output. זאת אומרת, זה התוצאה של המודל שלי. כאן אני יכולה לבחור שיטת validation. אני יכולה לבחור K-fold, שיטה שיותר מתאימה למצבים שבהם הדאטה-סט שלי קטן, או שאני פשוט אחלק את המידע, אשאיר חלק מהמידע בצד. אני לא ארצה שהמודל ישתמש בו, אני לא רוצה לבנות מודל עם המידע הזה, אני רוצה לשים אותו בצד, לבנות מודל, אחרי שסיימתי לבנות מודל, לראות מה יצא על גבי המידע שהוא לא ראה, איזה תוצאות הוא נותן. אז אני אבחר hold out, ואני אבחר כלל אצבע שכזה 25% אני משאירה בצד, ואני אחד start session. הדבר הראשון שאני אראה כאן זה איזשהו scatter plot. הוא בעצם מציג לי מאפיין בציר X מול מאפיין בציר Y. יש לי 66 מאפיינים, יש לי הרבה קומבינציות לדבר הזה, וזה יכול לתת לי קצת מושג לגבי המידע שלי. אם אני רוצה, אני יכולה גם לעשות כאן איזשהו PCA, כדי לשנות את המימדים של המידע, לעשות, להציג אותו בצורה יותר קומפקטית. ואני יכולה גם לעשות פיצ'ר סלקשן, לבחור באיזה פיצ'רים אני רוצה להשתמש. אז אני ככה במצב רוח אביבי, אני רוצה לאמן עצים היום, אז אני אבקש את כל העצים, ועכשיו מטלה משתמש בארבע הליבות שיש לי במחשב, ומאמן לי את העצים. אז קיבלתי למשל שהקומפלקס טרי נותן 92% על הדאטה סט לאימון, לטסט. אפשר לראות כאן רשימה ארוכה של כל מיני אלגוריתמים שאפשר להריץ. Decision Trees, Discriminant Analysis, Logistic Regression, SVM, Nearest Neighbor ו-Ensemble. אז בעולם של ה-Ensemble, אם אני ממשיכה ככה עם העצים לתוך היער, אז אני אלך ל-Bag Trees, כי עשיתי את זה כבר קודם ואני יודעת שזה מוציא תוצאות טובות, ואני אאמן פה Bag Trees. Bag Trees זה בעצם Bootstrap Aggregated Trees, הוא לוקח את הדאטה סט שלי ומייצר ממנו דאטה סטים חדשים על ידי דגימה מתוכו,
ואז יוצר איזשהו מודל מאומן, מודל ממוצע שאומן על כל אחד מהדאטה סט המדומים האלה שהוא יצר. זה נורא שקיבלתי פה תוצאות יחסית יפות. אני יכולה להסתכל על ה-confusion matrix שמסכם לי מה סווג לאן. אני רואה שליינג יחסית קל לזיהוי וכמעט לא מתבלבל עם, עם משהו אחר. כאן יש לי את ה-true class, אז אני רואה שרק פעם אחת sitting זוהה כ-laying. ושאני רואה שיש פה, יש פה קצת בלבול בין walking ל-walking upstairs ו-downstairs, שכבר ראינו שהם די דומים גם, גם כשמסתכלים עליהם ככה בציר הזמן. אני יכולה להסתכל גם על ROC curve. ועכשיו כשהחלטתי שזה המודל ש, שמוצא חן בעיניי, אני יכולה לייצא את המודל הזה לתוך המטלאב, ואני יכולה גם ליצור קוד מטלאב שעושה את אותו אימון שאני עשיתי עכשיו. אז אני כבר עשיתי את זה, ויצרתי לעצמי פונקציה. קראתי לה train bagged trees ensemble classifier, שמקבלת את ה-feature stable, ופה אני בעצם קוראת לה. שוב, אחרי שכבר ראיתי שזה מה שאני רוצה, יצרתי לעצמי פונקציה באופן אוטומטי, ועכשיו אני מריצה אותה. אז אני יכולה להריץ את זה כאן. הוא שוב מאמן לי מודל. האם זה יהיה בדיוק אותו מודל? רעיונות. מאחר וזה בוטסטראפ, זה אומר שהוא דוגם. דגימה עם, מתוך דאטה סט עם משהו אקראי. זאת אומרת שכל פעם שאני אאמן עכשיו את המודל הזה, אני אקבל מודל קצת שונה, ולכן תוצאות קצת שונות. אז הפעלתי את זה, ועכשיו אני לוקחת את המידע שהוא לא השתמש בו בשביל ליצור את המודל, ומריצה את המודל על המידע הזה החדש. אני עושה את זה על ידי predict function. זה איזושהי מתודה שמקושרת למודל שלי. אני נותנת לו את המידע שלי של הטסט, אחרי שחילקתי את המידע לטסט ולטריין. ואני מציגה פה את התוצאות. אני השתמשתי בפונקציה שנקראת plot confusion. אפשר גם להשתמש ב-confusion matrix. פשוט אהבתי את הפונקציה הזאת עם ה-neural network toolbox, אז חשבתי שזה יכול להיות שימוש נחמד בשבילה. וכאן אני רואה את הריכוז של התוצאות. יפה, אז יש לי מודל. אז אני גם צריכה להחליט מה זה טוב בשבילי. האם לטעות בין הליכה לשכיבה זה טעות גדולה או טעות קטנה. אני צריכה לבחון את התוצאות ולהחליט מה מספיק טוב בשבילי. אפשר גם להעמיק ולבחון איפה הטעויות קורות. יכול להיות שזה אות שהוא בדיוק מעבר, למשל, בין מצבים, ואז אולי אנחנו נופלים שם. אז צריך לבחון את המודל, ולא באמת סיימתי, אבל לצורך הדגמה סיימתי, יש עוד מקומות לבחון את המודל ולהבין אותו יותר לעומק. אבל השלב הבא שאני ארצה להראות זה שלמעשה סיימתי כאן את המודל, ואני משתמשת במתודה שנקראת Save Compact Model. אני עושה את זה כי אני רוצה אחר כך להשתמש במודל שלי כדי להמיר אותו לקוד C. למה אני רוצה לעשות את זה? כי אני רוצה שאת הפרדיקשן, אני רוצה להשתמש במודל על גבי הסמארטפון שלי. אז אני אעשה, קודם כל בואו נראה את התוצאה בעצם, אחרי כל השלבים האלה שעשינו. אני רואה שזו התוצאה שלי, זה המודל שבניתי. ואני בעצם משתמשת בו כאן על buffered data, מידע ששמרתי לי במחשב שהוא buffer. עכשיו אני רוצה ליצור C code. אז הגדרתי לי פונקציה predict activity, שמקבלת אות, 128 דגימות, את הממוצע שלו ואת התדר דגימה שלו, שזה 50 הרץ, ואת הממוצע והסטנדרט דיוויישן, בשביל שאני אוכל לבצע נרמול. ואני מוציאה ממנו מאפיינים. אני עושה לו נרמול, ממצא את ה-66 מאפיינים, ואז משתמשת באותו קומפקט מודל ששמרתי, עשיתי Save Compact Model, אני עושה לו עכשיו Load Compact Model, ויש לי את הקובץ מט שבו שמור לי המודל שלי, קראתי לו Trained Model, ועכשיו אני עושה Prediction, כל מה שנשאר זה לעשות Predict, לתת את המודל, לתת את האות, ובזה בעצם סיימתי את פונקציית ה-Predict. את כל הדבר הזה אני רוצה עכשיו להמיר לקוד C. כדי לסיים את התהליך. את הפרדיקט לא. מה שאני ייצרתי, זה חלק. זה חלק מהקוד שקיבלתי. נכון, לא הסתכלתי על ה... בעצם מה שחסר לך זה אותה פונקציה שיצרה אוטומטית את הטריינד, את המודל שלי. אז מה שאני עשיתי, ביקשתי ממטלאב ליצור לי קוד שמייצר את המודל המאומן,
וכבר שם היה לי חלק שעושה prediction. למה היה לי שם חלק שעושה prediction? כי מטלאב בעצמו, בתוך האפליקציה, הריץ prediction על הטסט סט, על החלק שהוא בדק עליו את האלגוריתם. אז פשוט העתקתי את הקוד של הפרדיקשן לשם, אבל כאן זה צריך להיות טיפה שונה מבחינת הפרדיקשן, כי אני משתמשת בקומפקט מודל. את load compact model, מה שהייתי צריכה לעשות זה להגיד לו save compact model בשלב הזה, ולאחר מכן, ועכשיו הוא שמור לי בזיכרון. עכשיו יש לי מודל ששמור לי בזיכרון, נמצא פה, וכל פעם שאני רוצה אותו, אני אומרת לו load compact model ומשתמשת בו. כרגע הוא כמעט קפל, כן. אבל עכשיו אני אמיר את זה לקוד C, ואז הוא כבר יעבור כל מיני טרנספורמציות. אתה יכול לשמור מודל בכל מיני דרכים אם אתה כותב פונקציה שקוראת אותו. מטלאב יש לו את הפורמטים שהוא עובד איתם, ואם אנחנו רוצים לעבוד עם, להמיר לקוד C, ספציפית הפונקציה הזאת כתבתי אותה ככה כי אני רוצה להמיר אותה לקוד C, אז אני אצטרך להשתמש בקומפקט. זאת אומרת, זה משהו שחייבים לעשות בשביל להמיר לקוד C. מבחינת פורמטים אחרים, זה, יש גם מודל שהוא רגיל, שהוא לא קומפקט לצורך העניין. אז אני פשוט משתמשת בזה כדי שאני אוכל להמיר לקוד C. ואני פתחתי כאן את הקודר. הקודר זה האפליקציה, שוב, גם היא נמצאת בלשונית האפס, שאיתה אני יכולה להמיר את הקוד שלי.